לשמוע הרוגים בדרכים בכל סוף שבוע. כמה נדבר על הדרך למנוע ונמשיך לנהוג כאילו כלום לא ידוע. מדוע כל אירוע לא נחשב כמו פיגוע, סתם עוד הרוג ופצוע. וכמו שזה בא זה הולך, עם שלם את השפה נושך ומושך. אבל אנו כאן להזכיר לכולם שהגיע הזמן כבר לפתוח עיניים. הגרף לא יורד, הוא עומד על 20 הרוגים בכל שבועיים. עוד יום ועוד אחד ב' נעשה משהו בנידון, לא נתלבט, נתאם בין הרשויות, לא נתלבט. זה הרגע לצאת ולתת את האמת. תתרגש, אין כאן רק